אחד השינויים הבולטים ביותר בעולם האסתטיקה הוא מעבר מטיפולים פולשניים לכאלו שאינם כרוכים בניתוח. מה הסיבה שעומדת מאחורי השינוי ההולך וגובר? כדי להבין זאת טוב יותר, הזמנו את אבי דרור מהמרכז לאסתטיקה אינטגרטיבית לצמצום היקפים, שתשתף מהידע העצום שלה בתחום. היי אבי! היי גליה. מה קורה? מצוין הכל. אז את באה עם בשורה שמאוד משמחת אותי, אז בואי ישר נקפוץ לתכלס. מה למעשה גרם לשינויים האלה בשנים האחרונות? תראי, לעניות דעתי ולפי מה שאני קוראת וחוקרת, היה מין טרנד כזה לפני כעשור של לעשות הכל מהר ועכשיו, here and now, כן? שיהיה מהיר ביותר, ולא כל כך התחשבו, לא חשבו רחוק מדי, צלקות, אשפוז, כאבים, החלמה, הפסד של ימי עבודה וכו'. לאט לאט הדבר הזה מחלחל, ואיפה שאפשר מוותרים על ניתוח. אפשר לעשות סדר, ניתוח תמיד היה ניתוחים אסתטיים כבר המון עשורים, משנות ה-60 לדעתי, ותמיד יהיו, וכבודם במקומם מונח. אבל טיפולים לגוף, לכתב את הגוף, למצק את האור, למזער את הצלולית ואת סימני המתיחה, אפשר לעשות גם אחרת. ומאחר ונשים כבר יותר נחשפות במובן הזה שהולכים קצר, והולכים בבגד ים, והולכים עם בטן חשופה וכו' וכו'. ובעזרת השם שימשיכו, כמו שאומרים. כן, נכון, אני מאחלת. לכולנו, שנלבש מה שבא לנו. זה יפה. ואם אפשר לעשות את זה בצורה שהיא לא פולשנית, והיא הפיכה, זה כל היפה פה, שזה הפיך. נכון. חוץ מזה שהשיטה האינטגרטיבית, גליה, כבר יודעים את זה. יש כאן הרבה מאוד בונוסים. זה גם מוריד סטרס, מרענן את הגוף, מפסל את הגוף. מגביר מטאבוליזם? מגביר מטאבוליזם, עוזר לירידה במשקל, אוסף את ההיקפים, ואת יודעת מה? ממצק את האור בצורה בלתי רגילה. אז אני רוצה לשאול אותך, אבי, כמי שבאמת ככה נמצאת בחזית הטיפולים הללו, עד כמה באמת האנשים מודעים לאופציות האלה, ובאים לבקש את האפשרות שאיננה ניתוחית? יש ביקוש? יש ביקוש. זאת אומרת, אנשים היום גם יותר, לא יודעת אם להגדיר יותר חכמים, אבל יותר מודעים. המדיה מביאה לנו הרבה מאוד מידע, גם מה שאנחנו לא רוצים לפעמים, אבל מביא מידע, ויודעים כבר לעשות את הבחירות. ואפרופו, אם אנחנו מדברות על בטן, תראה אחת הדוגמאות היפות. הרפיון של הבטן שנוצר אחרי לידה, או אחרי השמנה וירידה במשקל. עודפי עור. אפשר גם לנתח, אבל אפשר בצורה האינטגרטיבית לאסוף את האור, למצק אותה ולשטח את הבטן. ואם בסופו של התהליך באמת לא, עדיין יש לי פה קצת רפיון, בבקשה, תעשי את הניתוח. תמיד אפשר. בוודאי, והניתוח מתקבל יותר יפה, גליה, כי כבר עבדנו על האור, הגמשנו אותו, גם המנתח ישמח לעשות את זה. נכון, אנחנו תמיד מדברים פה, גם כשמדברים ניתוחים פלסטיים, מנתחים פלסטיים, מדברים על תהליך לפני ואחרי. אבי, נראה לי שזה חלק מאיזושהי מגמה, באמת לחזור לטבעי, לחזור למה שיותר ידידותי לנו. איך את מסכמת את זה? איזה טיפ היית רוצה לתת ככה לאנשים ששוקלים את האופציות? תהליך מול זבנג וגמרנו. יפה. אז קודם כל לקבל מלא אינפורמציה, ללכת לפגישת ייעוץ, לפגישת אבחון, לאנשי מקצוע, ותלכי תמיד עם נטיית ליבך. אלה שהן תמיד רוצות את האינסטנט, כנראה שלא תמיד זה יעזור. לפעמים אפשר לשכנע. אבל יש כל כך הרבה יתרונות בלא פולשני, כי תמיד הפולשני מחכה, ושם אפשר להשתמש בו. נכון. אבל מקסימום זה יצליח הלא פולשני, זה סופר מרוצה. אנחנו תמיד אופטימיות. מקסימום יצליח לנו. עם הטבעיים, בדיוק. לגמרי. עם הדברים עם התהליכים הטבעיים, בהחלט, כן. אבי דרור, איתך כל שיחה מצליחה לי. אז לא משנה איזה שינויים נפגוש בתחום האסתטיקה, חשוב לזכור שמה שאנחנו הכי אוהבות זה טבעי. ואותך. תודה רבה. תודה רבה לך, גליה.